פרק למד. ועתה שחקו עלי צעירים ממני לימים, אשר מאסתי אבותם לשיט עם כלבי צוני. גם כוח ידיהם למה לי, עלמו אבד קלח, בחסר ובחפן גלמוד, העורקים צייה, אמש שואה ומשואה. הכותפים מלוח עלי שיח, ושורש רתמים לחמם. מן גב יגורשו, יריעו עלמו כגנב, בערוץ נחלים לשכון, חורי עפר וחפים. בין שיחים ינהקו, תחת חרול יסופחו. בני נבל גם בני ולישם נקעו מן הארץ. ועתה נגינתם הייתי, ואהי להם למילה. תיעבוני, רחקו מני, ומפני לא חסכו רוק, כי יתרי פיתח ויענני, ורסן מפני שילחו. על ימין פרחח יקומו, רגלי שילחו, ויסולו עלי אורחות אדם. נטסו נתיבתי להבתי, יועילו לא עוזר למו. כפרץ רחב יאתיו, תחת שואה התגלגלו. הופך עלי בלהות, תרדוף כרוח נדיבתי, וכעב עברה ישועתי. ועתה עלי תשתפך נפשי, יוחזוני ימי עוני. לילה עצמי ניכר מעלי, ועורקי לא ישכבון. ברוב כוח יתחפש לבושי, כפי חוטונתי יעזרני. הורני לחומר, ואתמשל כעפר ואפר, אשבע אליך ולא תענני, עמדתי ותתבונן בי, תהפך לאכזר לי, בעוצם ידך תסתמני, תשאני אל רוח תרכיבני, ותמוגגני תושייה, כי ידעתי מוות תשיבני, ובית מועד לכל חי, אך לא ועי ישלח יד, אם בפידו להן שוע, אם לא בכיתי לקשי יום, עגמה נפשי לאביון, כי טוב קיוויתי ויבוא רע, ואייחלה לאור ויבוא אופל. מעי רותחו ולא דמו, קדמוני ימי עוני. קודר הילכתי בלא חמה, קמתי וקהל אשבע. אך הייתי לתנים וריע לבנות יענה, עורי שחר מעלי, ועצמי חרה מני חורב, ויהי לאבל כנורי ועוגבי לכל בוכים.